ראיתי ביוטיוב לא מעט נגנים, מנגנים, וכיף לשמוע. אז למה אני לא אעשה גם תיקוף ושתף להעברת הזמן הפנוי בנוער בשמיעת מוזיקה, או יותר נכון כלים יפים שטובים לשמוע בזמן הפנוי. מה הקשר? בהשכלה. תודה על העוצמה. העוצמה הכי חזקה זה עוצמה ש... מישהו שולל, והאדם ששומע שכאילו אדם שאמר את מה שנאמר לגביו שלילה, והאדם שצופה, הוא רואה, באמת, יש חיוב מאחורי. וזה מביא לתפיסה, איך שקוראים לזה, תפיסה,
ריטואל. תפיסה. ריטואל. מתי שיוצא פשלה, כאילו לא הולך לפי המקצב כמו שצריך ומנסים לתקן, זה עצם הפשלה ויחד עם התיקון זה נותן כאילו, ועוברים עם את הפשלה בהצלחה, מה זאת אומרת, יש תיקון וממשיכים בנגינה והולך טוב מאוד. הפשלה שהייתה זה כאילו סוג של בונוס, והפשלה הזאת בלעדיה זה לא היה באמת התקדמות, כי זה יהיה משעמם כל הזמן לחזור על אותו מקצב בפשלה הזאת, וככה אפשר ללמוד שעם הרבה פשלות שקורים ואחר כך רואים שיש פשלה וממשיכים בטיפוף. זה דוגמה, המוזיקה זה אם יש פשלה במוזיקה ואז כאילו עוברים אותה, זה דוגמה להרבה פשלות שקורים בחיים, אבל האנשים שמתקדמים לא שואים יש פשלה, לא הולך, פעם כאן, פעם אני עושה כאילו כל הזמן מתפף ופתאום פשלה. ואפשר אם מתקנים ומתקדמים וזה נותן התקדמות חיוב כאן בעולם. אני שמח לשתף ממני יוסי יוסי.